היי, אני אריאל גליקסון. אנחנו נעבור עכשיו על התוכנה שמגיעה עם המובי. אנחנו נראה איזה פרמטרים אפשר לשנות בכיול של המצלמה. לצורך זה בואו נדליק את המובי קודם כל. ברגע שהדלקנו את המובי, למובי בעצם יש בלוטוס שמתקשר עם כל לפטופ שיש לו בלוטוס או טאבלט שיש לו בלוטוס. אוקיי, אני עכשיו פותח את התוכנה של המובי. נפתחה התוכנה. הדבר הראשון שאני רוצה לעשות, אני רוצה לזהות את המובי, אוקיי? אז אני הולך פה להגדרות, יש לי קונקט. עכשיו הוא מחפש את כל מה שיש לו בלוטוס, אוקיי? עוד שנייה הוא יזהה את המובי. זה המובי. סלקט. אוקיי, התוכנה עלתה. בעצם עכשיו יש לי פה, אני יכול לראות את כל הפרמטרים של המובי, ואני יכול להיכנס ולשנות דברים. בואו נתחיל מהאופציה הראשונה, מהטיונינג. בתוך הטיונינג יש לי pen stiffness, roll stiffness ו-tilt stiffness. מה זה אומר? pen stiffness, roll stiffness, tilt stiffness זה רמת הנוקשות של המנועים. יש פה שלושה מנועים, pen, roll ו-tilt. אני יכול לקבוע כמה הם נוקשים. ככל שאני אגיע לערכים גבוהים יותר, זה אומר שהמכשיר יהיה יותר יציב. אבל אם אני אעבור, אם זה יהיה גבוה מדי, המכשיר כבר יתחיל להיכנס לוויברציות. בואו נעשה את זה ונראה. פן. פה מצד ימין אני רואה את הערכים, כרגע זה מופיע, הדיפולט של זה הוא 10. ברגע שאני מעלה את הערכים, בכוונה אני אעלה את זה לקיצוניות, עד שהמכשיר יתחיל לעשות ויברציות. הופ. תחיל לעשות ויברציות, אני מוריד את הערכים. אני רוצה להגיע לערך כמה שיותר גבוה, אבל בלי ויברציות כמובן. הדבר הבא, roll stiffness, אותו דבר, ברגע שאני מעלה את הערכים, אני מעלה עד שהמכשיר מתחיל לרעוד. ומחזיר. אותו דבר לגבי הטילט. הדבר הבא שאני רוצה לעבור עליו זה Majestic Config, Majestic Configuration. אנחנו רואים פה, יש לי Pen Smoothing. Pen Smoothing זה אומר איך המצלמה עוצרת, האם היא עוצרת ברכות או היא עוצרת מיד. ככל שהערכים יותר גבוהים, המצלמה תעצר יותר, בצורה יותר איטית. ככל שהערכים יותר נמוכים, המצלמה תעצר בצורה חדה יותר. הפונקציה הבאה, Pen Window. פן ווינדו אומר שיש לי איזשהו טווח שאני אזיז את הידיים ועדיין המצלמה לא תגיב. אז אם הערך נמוך, זה אומר שיש לי מעט שטח מת שאני זז בו והמצלמה לא מגיבה. אם אני יעלה את הערכים, זה אומר שאני אגדיל את השטח המת, את הפן ווינדו, את החלון שבו אני זז ועדיין המצלמה לא מגיבה. בוא נדגים את זה. כרגע, לצורך הדוגמה, אני אוריד בכוונת הערכים, הורדתי את הערך ל-5. אני יכול לראות עכשיו שאם אני מעט עושה פן עם הידיים, אם אני מזיז מעט מאוד עם הידיים, המצלמה כבר עוקבת אחריי. אוקיי, בואו נראה עכשיו מה קורה שאני מעלה את הערכים. אני בכוונה אקצין, העליתי את זה ל-90. אני עושה פן, אבל המצלמה לא מגיבה. רק ממש הגעתי לסוף הפן, רק אז היא מתחילה להגיב. לפעמים אנחנו רוצים לשנות את הזמן תגובה של המצלמה. לדוגמה, אנחנו עכשיו הולכים אחרי מישהו, ואנחנו מתכננים לעשות שוט שאנחנו מסתובבים סביב הבן אדם ב-360 מעלות, ואנחנו רוצים שכל פעם שאנחנו קצת נעשה פן אחרי הבן אדם, גם המצלמה תעשה איתנו. במצב כזה, אני אקטין את הפן ווינדו. אוקיי, בואו נראה את הדבר הבא. טילט מוד. טילט מוד, יש לנו פה שתי אפשרויות. האפשרות הראשונה זה סמוד לוק, והאפשרות השנייה זה מג'סטיק אנגל. אם אני במצב של סמוד לוק, זה אומר, שאני עכשיו אעשה טילט, המצלמה לא מושפעת מזה. היא לא עושה טילט. אם אני רוצה לבטל את זה, אני רוצה שגם כשאני עושה טילט, המצלמה תעשה טילט אחריי, אני אשנה את זה למג'סטיק מוד. ועכשיו, אם אני עושה טילט, המצלמה עושה טילט אחריי. טילט דאון,
מצלמה עוקבת אחריי. טילט סמודינג זה בעצם כמו הפן סמודינג, וטילט ווינדו זה כמו הפן ווינדו. כמה שטח מת יש לי בפן וכמה שטח מת יש לי בטילט. ג'נרל. גימבל אפליקיישן, יש פה שתי אפשרויות. אפשרות ראשונה זה הנדל. הנדל זה המצב שאנחנו עובדים כרגע, מצב ידני שאנחנו מחזיקים את המובי ביד. והאופציה השנייה זה איירבון. איירבון זה מצב ששמים את המובי בעצם על מעין מסוק קטן. כרגע הוא לא מחובר למסוק, אנחנו רוצים להחזיק אותו ביד, אנחנו מחזירים אותו ל-handheld. רול טרים, בדומה למה שראינו בשלט, אני יכול בעצם לשנות את האיזון של המצלמה דרך המחשב. בדרך כלל כמובן זה יהיה על אפס, בהנחה שעשינו איזון כמו שצריך. הפונקציה הבאה, מקסימום טילט אנגל ומינימום טילט אנגל. למה זה נועד? לפעמים, אם אנחנו נשים מצלמה אחרת כרגע על המובי, לדוגמה היינו שמים את ה-C300, אז יכול להיות שיש מצב שאנחנו נעשה טילט, והמצלמה כבר תפגע במכשיר עצמו. ואנחנו רוצים למנוע את זה. אז אנחנו יכולים לקבוע איזשהו גבול מקסימום לטילט וגבול מינימום, שהיא לא תגיע עד אינסוף. בואו נעשה את זה. מקסימום טילט אנגל, כרגע על 70. זאת אומרת שהמצלמה יכולה להגיע מאוד מאוד גבוה. לצורך הדוגמה, אני אוריד את זה ל-10. עכשיו אני רואה שאני עושה טילט, זה המקסימום. אני עושה טילט, זה המקסימום שאני יכול לעשות טילט אפ. אם אני מעלה את המינימום טילט אנגל, לצורך הדוגמה, מינוס 10, זה הטילט המינימלי שאנחנו יכולים לעשות עם המצלמה. אוקיי? הדברים האלה נועדו בשביל שהמצלמה לא תתנגש במובי עצמו. התפריט הבא, Remote Operator Config, זה כל מה שקשור לשלט של המובי. Pen Joystick Smoothing. Smoothing זה אומר שאם אני עושה עכשיו פן ועוזב את הג'ויסטיק, כמה המצלמה תעצור, האם היא תעצור ברכות או שהיא תעצור מיד. Pen Joystick Expo זה אומר כמה טווח יהיה לי פה בג'ויסטיק. האם זה יהיה רק פה במרכז או שזה ייתן לי את כל המנעד הזה. Pen Joystick Window זה כמו שדיברנו מקודם, הווינדו זה אומר כמה שטח מת יש לי פה באמצע. אותו דבר לגבי Tilt Joystick Smoothing, Tilt Joystick Expo, Tilt Joystick Window, והפונקציה האחרונה, Pen Tilt Remote Speed Adjustment. כרגע אני מכוון את המהירות של הפן ושל הטילט בנפרד. עם הכפתור הזה אני מכוון את המהירות של הטילט, ופה אני מכוון את המהירות של הפן. יש אפשרות שבעזרת הג'וגר הזה אני אשלוט במהירות גם של הפן וגם של הטילט. אנחנו בדרך כלל נעדיף להפריד בין המהירויות של הפן והטילט, כי לפעמים אנחנו נרצה שהפן יגיב נורא מהר, ושנעשה טילט, אז הטילט יגיב יותר בעדינות. אז עדיף לשמור על זה כך בנפרד. חשוב מאוד לדעת שהערכים שאנחנו עושים בתוכנה לא נשמרים. אנחנו חייבים להיכנס לתוכנה ולעשות סוג של סייב. אנחנו הולכים פה לסיסטם, ואז יש לי פה write, אוקיי? write config. זה אומר שרק עכשיו שמרתי את הנתונים, ואם אני אכבה את המובי ואני אדליק אותו מחדש, יישמרו הנתונים שעשיתי בתוכנה. אם הסתבכנו עם התוכנה ועם הנתונים, ואנחנו לא בטוחים בדיוק מה עשינו, תמיד אפשר לעשות default, ואפשר לשחזר את ההגדרות של המובי איך שהוא הגיע מהמפעל. אנחנו הולכים לסיסטם. ו-default config. מה עוד יש לנו בתוכנה? בואו נראה. chart. הצ'ארט מראה לנו את מצב המנועים. כרגע, בגלל שהמובי עומד, אז אנחנו רואים שהערכים מאוד נמוכים, זאת אומרת שהמנועים כמעט לא מתאמצים. אם אני בכוונה קצת אתנגד למובי, אז אנחנו רואים שפתאום הערכים עולים. אנחנו רוצים להגיע למצב שאחרי שעשינו בלנס והדלקנו את המכשיר, המנועים כמעט לא עובדים. זה אומר שאנחנו באיזון נכון. זהו, זה היה המעבר על התוכנה של המובי ועל ההגדרות. תודה רבה.